אחר כך היו להתגדלות, ואחר כך יבלדו הפרצופים הבאים. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. בעולם הצילות התחדש לנו עיבור, וזאת לצורך תכנון של תיקון קווים בבחינת חפץ חסד גם בזת דנקודים. סליחה, לא בזת דנקודים, גם בזון שיוצאים מהראש, ושלא יקרה כמו שהיה בזת דנקודים שישברו כשהם יצאו. נקודה הבאה. לקומת העיבור אנו קוראים בשפה של ג' קווים אור הנהי בכלי דחב"ד. נקודה שלישית. כאשר הזדקחו בעקבות השבירה כל הבחינות דנקודים, הם העלו רשימות במקום לעליון שהוא ראש הנקודים, לעלי עליון שהוא ראש השג. זאת מכיוון שקטן אינו מוליד, וראש הנקודים חזר לקטנות. ועוד סיבה, שלאחר שראו שיש את הגדלות, צריכים לתכנן גם את מצב הגדלות, ונקודים לא יודע לעשות את זה כי הוא קטן. נקודה הבאה. בראש הסג מתוכננים כל מה שיצא בעולם הצילות, אולם הפרצוף הראשון שיוצא הוא על עוביות דשורש, ומתוכה רק בחינת הפרצוף הראשון שהוא כתר של הרשימות שעליו יוצא עתיק. וזאת תזכורת לכך שבעולם הצילות יוצאים הפרצופים בצורה נפרדת על כל אחת מהרשימות של הרשימות, כל אחת מהספירות של הרשימות, בשונה מהעולמות הקודמים. נקודה הבאה. הפרצוף הראשון שנולד בעולם האצילות הוא עתיק, שהוא מבחינת כתר מהרשימות, שיצא על בחינת שורש וקטנות. עד כאן היום, תודה רבה.